שלום לכם, שלום, אחר הצהריים טובים, שלום יערה, מה שלומך? שלום שרה, מה קורה? מצוין, אנחנו כאן מהכנסת, התרחשויות רבות וכולם מתרוצצים במסדרונות, אבל אנחנו כאן כדי להביא לכם את האנשים הכי מעניינים כאן בכנסת. נדבר מיד עם חבר הכנסת גדעון סער מהליכוד. יהיה מעניין עם גדעון סער, גם השר שטייניץ יהיה איתנו היום, דוקטור שטייניץ יש לומר, וגם חבר הכנסת מרגי, יושב ראש ועדת כלכלה, יש לנו כמה דברים מעניינים לדבר איתו. נשאל מה קורה עם מחירי החמאה ולמה כל הזמן אנחנו רואים שיש בלגן עם זה. למה בעצם אתם בבלגן עם החמאה שלכם בבית? ויש בשורות בעניין הזה. נכון. וצריך לומר גם ש... גם ברמה הפוליטית מאוד מעניין ההתרחשויות כאן היום. עוד פעם הצעת חוק, יש עתיד. מעלים את הצעת חוק שראש ממשלה עם כתב אישום לא יוכל לכהן, אכן מהכנסת הבאה, כמובן שההצעה נופלת. אבל גם כמה אמירות מעניינות של חברי יש עתיד, כל השיח הזה עם הקואליציה שמנסה להתהוות כאן כן. בכנסת. וגם המשך על דברים שדיברנו אתמול, אבל אנחנו נעסוק בזה בהרחבה. נכון. לפני שנתחיל, אני רוצה להראות לכם הודעה שפורסמה כן. היום. אני מקווה שאתם יכולים לראות את זה. מודעה של ועידת שלום בדובאי של כל מיני גופי תקשורת, כולל ערוצים אחרים. Mm-hmm. כל מי שכל כך דאג לתקוף את ראש הממשלה על ההסכם הזה, וגימדו את ההסכם הזה, ואמרו, אבל הם יקבלו הראשונים. מטוסים מארצות הברית וכל מיני. כל אלה הם כבר בדרך לדובאי כדי לעשות כסף. אבל תדעת מה, שרה, אלה הראשונים היו, גם בן כספית ראיתי אותו נהנה שם, גם אולמרט היה הראשון, אגב אולמרט אני זוכרת אותו ממש כמה ימים אחרי כבר מתראיין משם ותוקף את ראש הממשלה נתניהו. בסדר, אבל זה הצביעות קווים לדמותה. תראי, אנחנו חייבים גם לדבר על האירוע שהתקיים מחוץ לביתה של משפחת פרקש בקיסריה. אני חושבת שהשיח הזה תפס את כל היום. אנשים שמפגינים ככה למען הליכוד, למען ראש הממשלה, והדברים שנאמרו למשפחת פרקש, נגיד משפחת פרקש איבדה בן בלחימה בהגנה לארץ ישראל, ויש איזה שיח מאוד סוער קודם כל, ברור, צריך להגיד את זה, אין שום סיבה בעולם לתקוף משפחה שכולה, זה היה דבר ממש מגעיל מה שנעשה שם. ואחרי שאמרנו את זה, כל אלה שהכריחו מיד את אנשי הימין להתנער ולגנות, לא ראיתי אותם, לא מתנערים ולא מגנים כשתקפו, למשל, כשראינו את הסרטונים על כשיוני מת ועוד דברים מגיעים שכאלה. אני חייבת לומר שמשפחת פרקש, יש שם איזשהו עניין פוליטי עם הדגלים השחורים, וכמובן שזה זכותם והכל בסדר. האמירות נגד המשפחה בהקשר השכול שלה זה מכוער וזה אסור שזה יקרה, אבל הדיון הפוליטי שלך שעצמו הוא הכרחי, וכל הצביעות של העיתונאים היום שקוראים ומגנים וכו' וכו', אנחנו יכולים גם לראות את הדברים, דברים שנאמרים, למשל רוגל אלפר שכתב שמה כן אפשר לעשות בהקשר של יוני נתניהו למשל, ורונן צור, היועץ של כחול לבן, שכותב היום שאם יוני היה חיה מתבייש בראש הממשלה וכו' וכו'. כלומר, חבר'ה, אל תעשו לנו צביעות לכאן ולכאן, בואו נדבר עניינית באמת על השיח המכוער שמתפתח כאן בהקשרים הללו. ו... כן, אז בוא נדבר עניינית, חבר הכנסת גדעון סער, שלום. שלום, אחר צהריים טובים. מה שלומך? ברוך הבא. מצוין, תודה. תגיד, מה, תכף נדבר על העניין, יש לנו כמה עניינים חשובים, במיוחד ההתיישבות הצעירה, שאנחנו מעלים את זה פה כבר כמה ימים, תכף... שר כוח. נרד לסיפור הזה, כי זה באמת קריטי, אבל איך אתה מרגיש במסדרונות כאן? איך האווירה? וואה. הוא נהנה מכל רגע. היו בבניין הזה ימים יותר טובים. ימים גם של כנסת שיותר תפקדה. למרבה צער, המצב בממשלה גם מקרין לתוך הכנסת. היא כינוס ועדת שרים לחקיקה משפיעה על היכולת לקדם נושאים בחקיקה פרטית, והיא בעצם היום כמעט ולא קיימת. היום היה אירוע במליאה שהעליתי הצעת חוק של עונשי מינימום על נשק בלתי חוקי, שזאת היום מכת מדינה. לא אותה הצעת חוק, הצעת חוק באותו נושא. הציעו חברי כנסת איימן עודה ומסיעת חדש.
היה בעצם קונסנזוס מאוד רחב בכנסת שצריך לעשות את הדבר הזה. בכל זאת זה לא קרה, שר המשפטים מתנגד. לצערי... למה הוא התנגד? תראי, במשרד המשפטים יש התנגדות עקרונית לעונשי מינימום בכלל כדבר שהוא מגביל את שיקול הדעת של הרשות השופטת. אבל אתה מבין מה אתה אומר לנו פה? אבל הבאתי שורה של מקרים של בתי המשפט, שעל מקרים של החזקת נשק בלתי חוקי, של רובי סער וכדומה, עבודות שירות, הענישה הייתה של עבודות שירות, וזה דבר מאוד חמור. אבל כי בעצם... ללא הענישה מרתיעה, מאוד קשה להילחם בזה. אנחנו רואים כל הזמן את המאבק הזה בין הגוף שאמור לחוקק חוקים, ובין הגוף שאמור לשפוט על פי החוקים, ואנחנו שוב כן, ושוב נתקלים בזה. כן, אבל שכחת עוד גוף, הרשות המבצעת, שהיא הגוף שמסרס היום גם את הכנסת. הרשות המבצעת או שר המשפטים? הרשות המבצעת, בסופו של דבר הממשלה. כי בסוף... אתמול ישב פה חבר הכנסת אופיר כץ, אני אתלתי, אתלתי, אתלתי את האחריות, אתלתי את האחריות על שר המשפטים, אבל בסופו של דבר יש ממשלה. היא לא מתפקדת. יש ועדת שרים לחקיקה שהיא לא מתכנסת. כל היוזמות שלנו תקועות עקב הדבר הזה. אז לפי דעתי זה לא התייחסות מכובדת ורצינית של הממשלה כלפי הכנסת. אוקיי, אז עכשיו אני שואלת אותך, אולי אנחנו... לדעתי כן, אני לפני כמה חודשים, שזה בא באוגוסט, חשבתי שזה פשוט טירוף ללכת לבחירות. נכון, אמרת את זה. נכון, אני חשבתי שזה לא הגיוני, שלושה חודשים אחרי הקמת ממשלה חדשה, באמצע המגפה הזאת ללכת לבחירות. היום, כשאני רואה מה קורה, אני חושב שעדיף ללכת לבחירות, מלהמשיך להיות במצב הזה. ומה אתה חושב שיקרה אחרי הבחירות? אתה רואה סיטואציה ש... אני לא נביא, אני לא פרשן פוליטי. לא, לא. אתם פרשניות, אתם אפילו שתיים, אני אחד. השאלה אם אתה רואה סיטואציה שבה מה? תהיה ממשלה לאומית, או ששוב זה יהיה איזושהי קונסטלציה כזאת של אחד מחזיק בשני? אני כרגע לא רוצה לעשות הערכות פוליטיות. בסופו של דבר, אנחנו נמצאים במקומות האלה, בין ברשות המחוקקת, בין ברשות המבצעת, כדי לשרת את הציבור. היום התפקוד הוא כל כך לא טוב, וביצענו איזושהי הנשמה מלאכותית באמצעות פשרת האוזר לפני שלושה חודשים, שגם אני הצבעתי עבורה, וגם אני לפני חצי שנה שהביאו את הממשלה, לא אהבתי את ההרכב שלה ולא אהבתי את ההסכמים הקואליציוניים, אבל חשבתי שזה עדיף ללכת לבחירות פעם רביעית. היום, כאשר אנחנו אחרי חצי שנה, ברור לנו שהניסיון הזה נכשל, הניסיון הזה לא הצליח, לפי דעתי, עדיף ללכת מי לבחירות. מי תוקע את זה, הליכוד או כחול לבן? תקשיבי, אני איש ליכוד, אני יכול לנתח לך על כל סעיף לחוד, על סעיף התקציב לחוד ועל סעיף מינוי הבכירים לחוד, ומי בכל סעיף פעל בצורה כזו או אחרת, מה זה חשוב עכשיו? אין ממשלה... פוליטית מאוד חשוב. אין ממשלה... אז אני חושב... שבאופן ברור כחול לבן מפרים את הסיכום הקואליציוני בנושא מינוי בכירים. אני חושב שניתן היה כבר להגיש תקציב מדינה. אוקיי? הנה אפשר אמרת. אפשר היה להגיש תקציב מדינה של 20-20 או 20-21? שממשלה שקיימת חצי שנה. שלושה חודשים אחרי פשרת האוזר כבר היה צריך להתחיל לקדם את תקציב המדינה. תקציב לכן, מדינה של 21? מה זה 2020? בדיחה של 8 ימים. בואו, אני לא בקטע הזה של הספינים, אוקיי. של אז הספינים שמופצים, השולחן, וכולם רוקדים לפי השולחן. הספינים. אני הייתי בכל התפקידים של שר בממשלה, של יושב ראש קואליציה, של מזכיר ממשלה, אני קובע בצורה ברורה ביותר, יכול היה מזמן להיות תקציב, בטח מאושר בממשלה, זה שאין תקציב, אין תוכנית עבודה, אין חוק הסדרים. אני לא, אז עוד פעם, אני חלקתי, אמרתם לי מה? אז אפילו נתתי שני סעיפים, אמרתי לכם בסעיף א' ככה ובסעיף ב' ככה. לא חשוב ברגע זה. חשוב שהניסיון הזה נכשל. אני לא רואה איך הוא יכול להצליח כשאני מסתכל על מה שקורה. ולכן אני מעריך שעדיף בחירות. תגיד, יכול להיות שסוגיית מינוי פרקליט המדינה היא שתכריע בסוף את הקף? לדעתי, אולי תגיד לי שזה לא קריטי מבחינתך. זה מאוד קריטי. אני לא החלטתי לתת משרד המשפטים לניסנקורן. צריך להפנות את השאלה. המפלגה. לא, ראש הממשלה החליט. ואפילו החליט, ואפילו כשהיה סימן שאלה בין חילי טרופר לניסנקורן, הייתה דעה לגבי מעדיף. אני לא נכנס, אני לא ניהלתי את המסע ומתן הקואליציוני. תעוד מבחינתך. נכון, כחלק מסיעת הליכוד, הצבעתי בעד הרכב הממשלה, כפי שהיא הובה, נכון, אבל אני לא ניהלתי את המסע ומתן הקואליציוני. כן. הנושא הזה הוא בהחלט קריטי, כל נושא מינוי הבכירים קריטי, לפי דעתי, כן. אנחנו כבר
אחרי ההכרעה אם ללכת לבחירות. האם לפני הבחירות, לדעתך, צריך ויכול להתקיים פריימריז בליכוד? בואו נגיע לבחירות, אני אגיד את העמדה שלי בצורה מאוד ברורה, לעניין פריימריז, לעניין פריימריז לרשימה, לעניין פריימריז להנהגה. אתן זוכרות מה היה בסיבובים קודמים, אני לא מסתיר את דעותיי בדרך כלל. טוב, בסדר, בואו נדבר על ההתיישבות הצעירה. בבקשה. תפרט לי את הנושאים מבחינתך שהם הכי באמת קריטיים בנושא הזה. אגב, בשיח המיינסטרים זה נקרא מאחזים. אז ככה שאני אחבר את הצופים שלנו, אנחנו מדברים כרגע על אותם יישובים, לדעתי משהו כמו 70 יישובים, של התיישבות צעירה, שאנחנו נתקלים בהמון בעיות, למרות שזה אדמות מדינה וכו'. קוראים לזה התיישבות צעירה וזה בדיחה, היישובים האלה יותר מ-20 שנה. נכון. אבל גם לא מאחזים, אתה מסכים איתי? לא מאחזים, יישובים לכל דבר ועניין. אנשים שכבר בנו אפילו בתי קבע. בבעלות המדינה, שהמדינה הודיעה כבר לפני כמעט עשור שהיא בעד להסדיר יישובים שהם על אדמת מדינה. בכל זאת, הדבר הזה לא קורה. ויחד עם הרבה מאוד חברים כאן בכנסת, התכנסנו השבוע ועדת החוקה, חוק ומשפט, ולפני זה בשדולת ארץ ישראל, כדי לקרוא לעשות את זה כעת. למה חשוב לעשות את זה כעת? היו כאלה שהציגו את הנימוק שתכף משתנה ממשל בוושינגטון, ועכשיו זה זמן יותר נוח. אני הוספתי נימוק. אמרתי, גם פה אנחנו ניכנס למערכת בחירות עוד 5 שבועות, ואז אנחנו נחיה תחת מגבלות שקורות בתקופת בחירות. לכן עכשיו זה זמן טוב לעשות את הדבר הזה. בסך הכל זה לפי דעתי, בסופו של דבר, עניין של רצון פוליטי. אבל צריכה להיות החלטת ממשלה. אותה ממשלה שלא מתפקדת. להערכתי כן. זה, נכון, אבל יכול להיות מאוד. אני בשיחות למשל עם השר מיכאל ביטון, מכחול לבן בעניין הזה, שהוא גם מטפל בנושאים האלה. הוא היה אתמול שלשום מרגיש, בבני אדם. כן, אז אני מרגיש שיש אצלו פתיחות לעניין הזה. יכול להיות שאי אפשר להסכים על כל היישובים, אבל אני בטוח שאפשר לעשות משהו. ואני חושב שזה גם חובה של הממשלה כלפי אזרחים, שהם אזרחים נורמטיביים, שהם משלמי מיסים, שהם עלו למקום בעידוד ממשלת ישראל, בקרקע שהיא על אדמת מדינה, לעשות סוף סוף את הדבר הזה. מה ההשלכות, ואתה, כיוון שאתה מטפל בזה ודוחף את זה, מה ההשלכות כרגע על היישובים האלה? יש למשל השלכות ביטחוניות מאוד מאוד משמעותיות. יש השלכות קודם כל בתשתיות, מתן חשמל ומים, שהרבה פעמים יש הפסקות חשמל ויש בעיות מאוד מאוד רציניות. יש השלכות גם בזה שיש חוות דעת ישנה שלא ניתן לתת מרכיבי ביטחון, ולכן חושפים גם את התושבים לסכנות ביטחוניות מוגברות כתוצאה מי נותן את החוות דעת האלה? מי נותן? דרגי המשפט השונים. כן, חוות דעת של יועץ משפטי. אבל מה שיפה, שהדרג הפוליטי יכול לפתור את זה. אז אם לא רוצים לפתור את זה על דרך של החלת ריבונות, אפשר לפתור את זה על דרך הכרה באותם יישובים, הסדרה, בהחלטת ממשלה, אם המשפטנים עצמם אומרים את זה, ולהביא את זה לממשלה. כמו למשל, שעשו עם הביטול של חוק המיניץ. יכול להיות שיש דברים. כלומר, אפשר לעשות משהו בחקיקה, שאתה בסופו של דבר... לפי דעתי לא נדרשת חקיקה מספיקה החלטת ממשלה, אבל אם רוצים חקיקה, יש גם רוב בכנסת הזאת, יש רוב, אני קובע בצורה חד משמעית, להסדרה בעניין הזה. אז אפשר להביא את זה גם בחקיקה, אפשר להביא את זה בהחלטת ממשלה. יכול להיות שיש דברים שכבר נדרשו לבצע שם ונעצרו על ידי המשפטנים, אתה מכיר את הדבר הזה? יש חוות דעת משפטיות שמגבילות את היכולות כל עוד אין החלטת ממשלה פוזיטיבית. היה טיעון, ואני חשבתי שהוא טיעון חזק, שאומר אם המדינה כבר הודיעה לבגץ שאם זה אדמות מדינה, אז עמדתה היא שצריך להסדיר, שזה תשתית מספיקה בשביל לעשות את אותן פעולות מינימליות, שהן בסך תראה, הכל נוגעות לחיי היום-יום של האזרחים. תראה מה קורה במדינה הזאת. אבל לדרג הפוליטי יש פררוגטיבה. יכול להעביר החלטה. מה, אני מסכימה איתך. אבל אני הולכת לך צעד אחד קדימה. לקטר על המשפטנים, אני רוצה להגיד לך משהו, יערה. לא, אני לא מקטרת. אני רוצה להגיד לך משהו. אני עשיתי משהו, תרשי לי להגיד לך משהו. תרשי לי להגיד לך משהו. לא היה דבר שאני רציתי לעשות, כולל אלה שהתנגדו המשפטנים, כולל הקמת אוניברסיטה באריאל, ויכול לתת לך עכשיו 10 דוגמאות שלא ביצעתי כשר. איך? כלומר שכששרים וממשלה רוצה, היא יכולה, אז רגע, אבל מה שם השורה התחתונה? לא, כשרצינו להסדיר יישובים, היה ברוכין וסנסנה ורחלים,
באנו והכרנו בהם כישובים. אז אני רק רוצה שמה השורה התחתונה, שהממשלה שאתה חבר במפלגה. אני לא חבר בממשלה, אני חבר בליכוד. רגע, אתה חבר במפלגת הליכוד. ואני בהחלט קורא... שהיא חלק מהממשלה, אז מה... כן, אני בהחלט קורא לנצל את התקופה הקרובה מאוד, השבועות הקרובים, על מנת להסדיר את המעמד של אותם יישובים שקוראים להם התיישבות צעירה, והיא בעיניי כבר התיישבות ותיקה. טוב. עכשיו, תשמע, אני... כל הסיפור שם, הרי יש מקומות שאין אפילו מדרכה נורמלית. יש מקומות שזה עולה בסכנת חיים, כי אנשים נזקקים למכונות הנשמה, והחשמל שם, יש הפסקות חשמל. צריך להבין, אני גם אומרת לצופים, מדובר באנשים שלפעמים לבשל ביחד כולם בשישי לפני שבת לא יכולים. זה פשוט מותר... עכשיו, ברמה אתה אומר לי, אני מסכימה איתך שהפוליטיקאים צריכים להדוות מדיניות. אני הולכת איתך בעניין הזה. אבל... סעיף הומניטרי, אין פה? זאת אומרת, איך אנחנו יכולים בסופו של דבר? לדעתי יש פה, ואנחנו משוחחים גם על זה עם השר מיכאל ביטון, והוא נתן לוחות זמנים למשרד הביטחון די קצרים, ואני מקווה שבקרוב... וגם שם עושים לו בעיות. מן הסתם עושים לו בעיות. לכן אני אומר, הדבר הכי פשוט, הכי חותך, הכי מהיר, ככל הנראה, ללכת להחלטת ממשלה. תשמע, אני רוצה לחזק אתכם, אני רוצה לחזק אתכם, כשאתם עוסקים בנושא החשוב הזה יום-יום, זה גם יכול לעזור. אז הטענה בסוף שהליכוד לא מצליח באמת לקדם מדיניות ימין היא נכונה? אני לא רוצה כרגע להיכנס להאשמות. אני רוצה כרגע להיות חיובי, מה צריך לעשות. אני חושב שאפשר לעשות. אני לא חושב שזה דבר מרחיק לכת, ואני לא חושב שהשמיים ייפלו. חשוב. אני חושב שצריך כרגע לעשות. היה נתיב מסוים שחשבנו שנלך בו, וזה היה נתיב של הריבונות. בסופו של דבר היה טוויסט מסוים, ברחנו עליו. כרגע אנחנו צריכים, אגב, זה דבר מינימלי להסדיר את ההתיישבות הצעירה. זה בסך הכל להכשיר את הקיים. הפלסטינים בזמן הזה משתלטים על כל השטחים הפנויים, גם בשטח C, גם בשטח B, ואנחנו מתפלמסים על היישובים שקמו לפני 20 שנה. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו מרחיק לכת. לדעתי חייבים להקים יישובים חדשים. אמת. גם נכון. מה חשבת על ההתלבטות של... אם לא, אנחנו נעמוד במצב שבו תוך כמה שנים, כל הוויכוח הגדול על עתיד יהודה ושומרון, יהיה על הנייר כי תוקם מדינה פלסטינית דה פקטו, שהיישובים יהיו איים מבודדים ברצף פלסטיני טריטוריאלי. איפה צריך להקים יישובים? איפה זה ריאלי עכשיו? בשטחים הפנויים. צריך להסתכל על השטחים הפנויים, ולהקים, את יודעת, הפלסטינים עובדים היום, כמו שפעם הציונות עבדה. הם לוקחים אפילו את קצה שטח בי, הכי קרוב ליישוב ישראלי, שם מקימים את הנקודה. הם עסוקים בגאולת קרקעות. נכון. אנחנו שכחנו מזה. ואנחנו לצערי, אנחנו התקדמנו בשנים האחרונות, התקדמנו מאוד בתחום המדיני. יש הרבה אנשים שעושים עבודה טובה בשטח. התקדמנו בתקופת הנשיא טראמפ בשורה של דברים, עם הצהרת פומפאו ועם הגולן מירושלים, נכון. אבל בשטח, המצב כרגע הוא לא מצב טוב, וכרגע צריך לשים את עיקר תשומת הלב על מה שקורה בשטח. טוב, מה חשבת על התבטאות של דינה זילבר השבוע? אם היית שואלת אותי את דעתי, הייתי אומר לה, אם זו דעתך, תמתיני... שלושה חודשים. קצת יותר מחודש, לפי דעתי, כן. שנותרו לך עד לסוף תקופת עונתך, ותגידי את הדברים האלה כאזרחית, ולא כבעלת משרה בכירה בשירות המדינה. אבל מה זה חשף על שירותי המדינה ועל... משרד המשפטים. קודם כל, אני לא בעד לדבר בהכללות. אני מתייחס להתבטאות הזאת. אני חושב שהיא לא הייתה נכונה. אני חושב שזה לא נכון כשאדם שנושא תפקיד בכיר בשירות המדינה אומר סוג כזה של דברים שמן הסתם שקפים את דעתו, אז יש איזו פרספציה על כל השירות הציבורי. אני מכיר את משרדי הממשלה. אני יודע שיש שם מגוון די רחב של אנשים עם השקפות עולם שונות. אני יכול גם להגיד את זה מתוך העבר שלי, מתוך ההיכרויות שלי. במקרה הזה, זה לא היה להמתין הרבה, זה היה להמתין קצת יותר מחודש ולהגיד את הדברים כאזרחית. תשמע, אתה לא חושב שעצם זה שהיא לא המתינה, זה שהיא בחרה את המועד הזה, זה קצת זיזול בכם, בנבחרי הציבור. טוב, אני חושב שזו דעתה. אפשר בהחלט להעמיד ארגומנט חזק מאוד נגד הטיעונים שלה. ונגד תפיסת העולם שהטיעונים האלה משקפים, אבל בכל מקרה, מבחינת השירות הציבורי, היה עדיף להימנע מלומר את הדברים. אתה לא עדיני איתה קצת? יכול להיות, אני מדבר באופן... אני חושב שדיברתי מאוד ברור,
אני באופן כללי לא נוהג להתלהם, בזה יש הרבה יותר טובים מעניין, אני חושב שהדברים שאמרתי, חושב שאמרתי דברים ברורים. תראה, התחושה היא גם פה, אמרת לי, אני לא תוקף את המשפטנים וכו' וכו'. אני חושב, אני חושב שיש עלינו אחריות, יש לך פה יועץ משפטי לממשלה, שאומר, תופרים אותי. ואתה יודע, ובסוף כל מה ש... בסוף אני שומעת, אתה צודק שהפוליטיקאים אחרים, אבל יש פה משפטנים שעולים על נבחרי הציבור. אז אני רוצה להגיד לך עוד פעם, סליחה שאני חוזר על זה. כשאני הייתי בתפקידים ביצועיים, לא היה שום מקרה... לא נחסמת אף פעם. שיועץ... שום דבר לא נמנע ממני לעשות. אוקיי. יש פה מישהי שסיקרה את תחום המשרד שלי, היו הרבה שערות, שום דבר... מהקמת אוניברסיטת אריאל, ביקורים במערת המכפלה, מפמר לאזרחות, פסילת ספר אזרחות. כל מה שרציתי לעשות, ביצעתי, בלי תירוצים ובלי כיתורים. אני לא אומר. יש לנו חובה, גם בזה יש לנו חובה לעשות. כן, ברור. ובזה לא בוצע מה שצריך להתבצע. רק לכם, אגב. נכון. אבל, לצערי, ראש הממשלה באופן שיטתי, לאורך 15 שנה שהוא ראש ממשלה, גם בקדנציה הראשונה וגם בכל הקדנציות האחרות, חסם בגופו כל רפורמה בתחום המשפטי, פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, דיברת על זה, ניגוד העניינים המובנה הזה, הביא את זה השר יעקב נאמן עליו השלום ב-2009 כרפורמה, מי חסם את זה? מי חסם את חוק יסוד חקיקה עם פסקת התגברות? מי מנע את כל הרפורמות האלה? אז גם על זה אפשר לא כחלון? ודאי, אני בעד חוק... אתה בעד פסקת התגברות? חוק שמעציל על הבג"ץ? אני אמרתי לך, אני אמרתי דעתי בערך מאות פעמים, אני בעד חוק יסוד חקיקה מאוזן שכולל פסקת התגברות. שכולל פסילת חוקים לידי בג"ץ. אני בדעה, ואם תראי לי דמוקרטיה אחרת, אני אשמח לדעת, שצריכה להיות ביקורת שיפוטית גם על הכנסת, אבל צריכה להיות מוגבלת בעילותיה, צריך להגיד באיזה הרכב מורחב, ולכנסת במקרים המתאימים על פי אותו חוק יסוד, צריכה להיות זכות המילה האחרונה, מה שאין לה היום. יכול להיות שאת תומכת במודל תיאורטי יותר טוב. אוקיי, אנחנו נסתפק. אני תומך בהצעה הזאת, ש... בכיוון הזה הלך השר יעקב נאמן בשעתו, ועכשיו מי שרוצה לשנות את המציאות בין הרשויות, יש לו את הכוח לעשות את זה באמצעות חקיקה. רק נגיד שהיום על פי החוק בג"ץ לא יכול לפסול חוקים. טוב, מה בסדר. שקורה דה פקטו זה אחרת. גם אפשר להיות בת יענה ולהטמין את הראש בחול. חבר הכנסת גדעון סער, הליכוד, תודה רבה שהגעת. אנחנו לפרסומות מיד חוזרים. חזרנו חברים, שלום לשר יובל שטייניץ, דוקטור יובל שטייניץ, שר האנרגיה, מה נשמע? שלום יערה. מה קורה? אין לך מושג כמה אני נהנה לומר את השם הזה. דיברנו על זה כבר, בגלל ביתך וכולי. למה? ביתו, השם יערה. תגיד, התחושה פה במסדרונות, לא משנה שעכשיו ראיינו חבר מפלגתך ובכלל שמעתי אמירות שקצת הופתעתי מהם, אבל התחושה פה במסדרונות היא שאנחנו ממש... הולכים ככה, הדרך סלולה לבחירות. זו התחושה, אני מקווה שהיא מטעה, מוטעת ומטעה. אני חושב בדיוק כמו ראש הממשלה. כן. שאמר בפתח המושב, בישיבת עשייה, שזה הדבר האחרון שמדינת ישראל צריכה, בחירות רביעיות תוך פחות משנתיים, ושצריך לעשות כל מאמץ לעבוד ביחד ולמנוע את הדבר הזה. אבל אתם לא מצליחים לעבוד ביחד. אתם כל כך הרבה זמן לא מצליחים לעבוד תראה, ביחד. תראה, קודם כל זה נכון שהממשלה מקרטעת. שנוצרו שני גושים שמעכבים ו... יש לכם אופוזיציה בתוך הממשלה. מכשילים אחד את השני, אבל אני רוצה לומר לך, למרות כל זאת, יש לממשלה הזו כמה הישגים מאוד יפים, שמשום מה התקשורת מתעלמת מהם. הנה, אנחנו התקשורת ראשית, מוכנים ראשית, לשמוע. ראשית, בתחום המאבק בקורונה. נכון ש-600 או 700 חולים ליום, שזה הממוצע בשבוע האחרון, זה עדיין גבוה מדי, אבל ירדנו מ-9,000 ליום. בסוף ספטמבר, לפני חודשיים וחצי, ל-600, ואנחנו היום במצב יותר טוב מרוב מדינות אירופה, צפון אמריקה. גם מבחינה כלכלית נפגענו פחות, ועובדה שישררו לנו דירוג האשראי. שמעתי אגב פרשנים שאומרים שאין לזה משמעות. יש לזה משמעות עצומה, זה נורא מעניין. שהיה חשש שיורידו לנו, אז כולם אמרו, יש לזה משמעות. שפתאום החליטו לא להוריד לנו, פתאום זה חסר משמעות. אני רוצה לומר לך, זה בעל משמעות במיוחד שלוקחים בחשבון שבעשור האחרון ישראל המדינה היחידה שהעלו לה את דירוג האשראי פעמיים.
פעם אחת ב-2018 ופעם אחת בשיא המשבר הכלכלי ב-2011, כשאני הייתי שר אוצר, ואז הורידו כמעט לכל מדינות המערב, ורק לישראל העלו. אוקיי, אבל אנחנו עכשיו בסיטואציה... רגע, אבל לא גמרתי את הישגי הממשלה, תרשי לי בכל זאת, כי זה חשוב. כן, אבל הלכת ל-2000 ו... לא, אבל אני אומר, אז אומנם מצד אחד החורף מתקרב, ואנחנו רואים גל תחלואה באירופה שכנראה, אני אומר, זה קורלציה חזקה מדי, אני מניח שהוא כן קשור לחורף, או שזה משפיע על הנגיף, או שפשוט אנשים סוגרים חלונות ומתכנסים בחללים סגורים, ואז ההדבקה גוברת, ולכן אנחנו צריכים להיות זהירים, אבל יש פה הצלחה, בטח בהשוואה לארצות הברית ואירופה. שנית, חתמנו על הסכמי שלום היסטוריים. אמנם זה מהלך שנתניהו אישית התחיל בו כבר לפני 6-7 שנים, אבל החתימה הייתה בתקופת הממשלה הזו, בחודשים האחרונים, וכל שרי הממשלה עכשיו נותנים תוכן מעשי להסכמים האלה. בסדר, שלישית, גמור, עוד כן. שנייה, רק לפני 3 שבועות העברנו בממשלה החלטה היסטורית ליעד אנרגיה מהשמש של 30%, גז טבעי 70%, שתוביל אותנו להיות מקום ראשון בעולם בייצור חשמל מהשמש באנרגיה סולארית תוך כמה שנים. השרה לאיכות הסביבה גילה גמליאל חושבת ש30% ממקורות אנרגיה נקיים זה מעט מדי, היחס צריך להיות אחר. תרשי לי לא להתייחס. למה? מי שמדבר על אנרגיות מתחדשות פשוט מרמה ומטעה את הציבור. למה? כי לנו אין מתחדשות, יש לנו מתחדשת אחת. רוב האנרגיה המתחדשת באירופה זה הידרואלקטריקה, שפועל ביום ובלילה, זה נהרות עם סחרים. במצרים יש את הסכר הנילוס, לנו אין הידרואלקטריקה, אין לנו כמעט רוח, יש לנו רק שמש. בשמש את יודעת איזה מקום אנחנו? No. אני אספר לך ושתשמע גם השרה גמליאל. כשאני התחלתי את כהונתי היינו אחד המקומות האחרונים, היום אנחנו מקום שני בעולם, בייצור חשמל מהשמש, ולפי התוכנית שהממשלה אישרה, תוך 5-6 שנים נהיה מקום ראשון, תקשיבי טוב, מקום ראשון בעולם, בייצור חשמל סולארי. אז למה השרה גילה גמליאל חושבת שהיעדים שאתם מציבים, של 70% הפקת אנרגיה מגז, זה לא טוב? אני לא מתווכח בכלל. מי שהוריד את זיהום האוויר בישראל כבר 60% מתחנות הכוח שפזורות בישראל זה אני. מי ששם את ישראל מקום ראשון בעולם בתהליך של הפחתת הפחם וגם דלקים מזהמים אחרים והחלפה בגז טבעי ואנרגיה מהשמש זה אני. מה, היא לא מבינה? תשמעי, גם מיקי חיימוביץ' וגם גילה גמליאל אומרות שצריך להשאיר את הגז בים, שתם עידן הגז הטבעי. זה חוסר הבנה טוטלי או הטעיה מכוונת של הציבור. טוב עשינו, נתניהו ואני וכל הממשלה שנתנו לי גיבוי, שפיתחנו את מאגרי הגז, בלי הגז הטבעי. אנחנו צריכים להשתמש בפחם ונפט. השאלה מה היעדים שאנחנו רוצים להגיע אליהם. אז אני רוצה להגיד לך שימוש בגז לאנרגיה זה לא שימוש ירוק. זה כן שימוש ירוק. הנה, אמרת משהו שחסר שחר. אוקיי. אני אגיד לך למה. כי מבחינת האוויר שאנחנו נושמים, שאני עובר מפחם או מנפט, נפט זה סולר, מזות לגז טבעי, אני מפחית 98% מזיהום האוויר, כלומר נשאר כלום. אז זה מאוד ירוק. נכון שבשמש אתה מפחית 100% ופה 98%. אבל את יודעת, השמש לא זורחת בלילה. אנחנו צריכים חשמל גם בלילה. בחורף לפעמים יש שבוע של עננים. Mm-hmm. אין שמש. כשאנחנו מדברים על יעד של 30% חשמל מהשמש, את יודעת כמה זה שהשמש זורחת? אוקיי. תנחשי. לא יודעת, תגיד. מעל ל-100%. כלומר, בצהריים שהשמש זורחת זה 100% חשמל מהשמש. אוקיי. רק מה לעשות? אני יכול להגיד למיקי חיימוביץ' ולגילה גמליאל שהשמש נוהגת לשקוע כל יום, ואפילו לפני שהיא שוקעת בערב, היא כבר לא מייצרת חשמל. עכשיו תגיד לי מה קורה בין שני שרים מהליכוד שכל כך מתנגשים זה בזה, זה לא יכול לבוא לידי ביטוי בהבנות? תשמעי, השר אלקין היה שר להגנת הסביבה 4 שנים, עבדתי מולו בשיתוף פעולה מדהים, הורדנו מיחד את זיהום האוויר בצורה דרמטית, גיבינו זה את זה, הייתה עבודה מצוינת, ולא נכנענו לפופוליזם של ארגונים ירוקים קיצוניים וכמה כתבים שרק רוצים לנגח את הליכוד. אני אומר לך, נהניתי לעבוד עם שר רציני, כמו השר אלקין, הוא כשר לאיכות הסביבה ואני כשר אנרגיה במשך 4 שנים. טוב, חברים, אנחנו תכף, פשוט יש הצהרה של ראש הממשלה, ואני לא רוצה שלא נספיק לגעת בעניינים הביטחוניים. מה אתה חושב ככה? קודם כל, הנחת מטענים בגבול סוריה, וגם תקיפה צריך לומר. תראה, התקיפה הזו בעיניי חשובה מאוד. היא גם תגובה על הנחת המטענים, כלומר, תיזהרו לכם, אנחנו חושפים ואנחנו גם מגיבים, אבל היא גם ניצול הזדמנות. הרי החלטה מאוד מאוד חסרת תקדים בתולדות האסטרטגיה הביטחונית של ישראל.
שהוביל ראש הממשלה ואימץ הקבינט לפני 5 שנים הייתה פעם ראשונה בהיסטוריה שלנו, כן. גם בלי התגרויות, למנוע התבססות צבאית של איראן בסוריה. Mm-hmm. כלומר, למנוע בנייה של מערך צבאי מולנו, גם אם לא יורים, גם אם זה שקט. כן. והלילה זה גם היה תגובה חריפה, אבל גם ניצול הזדמנות כדי לפגוע במטרות איראניות ולהזהיר את האיראנים, לא ניתן לכם לבנות מערך צבאי בסוריה מול ישראל, בדיוק באותו אופן, שאנחנו עם עין פקוחה ולא ניתן לכם לזחול ופתאום לקפוץ לנשק גרעיני בלי שנשים לב. אנחנו חלילה, אתה יודע, עכשיו חילופי נשיאות בארצות הברית, אנחנו יותר קרובים היום לאימות כל כך, אתה יודע, לא כמו שאנחנו רואים עכשיו, אלא אימות ממש עם איראן, עם סוריה, עם לבנון. קודם כל אי אפשר לדעת. הרי ראינו, הדברים מתגלגלים מעצמם בגלל מיסקלקולציה. אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד. דווקא בתקופה הזו, אחרי הבחירות לנשיאות בארצות הברית, צריך לפקוח 7 ו-77 עיניים על איראן, כדי שהיא לא תנצל את תקופת המעבר הזו, כדי פתאום לפרוץ לנשק גרעיני. היא מפרה את הסכם הגרעין, אבל בקטן. כלומר, היא עלתה מהעשרה של 3.7% ל-4.5%, לא ל-20%. יש היום שהחלה בהזרמת גז מדור מתקדם... הגז הוא לא מדור מתקדם, הצנטרפוגות הם מדור מתקדם. אז זו באמת... אני לא שולטת בגרעין של איראן. פחות במדנית גרעין. אז בואי אני אסביר לך. לפני הסכם הגרעין, שהוא הסכם רע, שאנחנו בצדק רצינו שהוא יבוטל או שהוא יעבור מקצה שיפורים דרסטי, האיראנים כבר השאירו אורניום ל-20%. כן. שזה כבר 3/4 הדרך ל-90% שמספיק לנשק גרעיני. אנחנו הורדנו אותם בהסכם, בהשפעתנו, המעצמות דרשו מהם ובאמת ירדו ל-3.6%. כן. עכשיו הם מפירים בזה בכמה אופנים. הם מפירים שהם העלו את זה מ-3.6 ל-4.5. הם לא חזרו ל-20% שהיה להם בעבר. כן. הם מפירים בכמות של ה-4.5 שהם צוברים. כן. אבל ההפרה הכי משמעותית היא ההפרה הטכנולוגית. הם באמת פיתחו ומנסים היום צנטרפוגות חדשות שאסור להם לפתח. כמה אתה מודאג שהסיפור הזה הולך להשתנות מהקצה לקצה, אם וכאשר ביידן מוכרז להיות נשיא ארצות הברית? תראה, אני לא יודע מה זה מהקצה לקצה, כי אני לא יודע איך טראמפ היה נוהג. טראמפ הודיע שהוא מוכן להגיע עם האיראנים להסכם. ולכן אני לא יודע איך היה נוהג בקדנציה השנייה שלו. אני יכול להגיד לך על ביידן, שאני באמת זכיתי גם להכיר אותו אישית, עוד שהוא היה סנאטור, ואני הייתי יו"ר ועדת חוץ וביטחון, הוא היה יו"ר ועדת החוץ בסנאט, וגם אחר כך הכרתי אותו, פגשתי אותו כמה פעמים כסגן נשיא, גם בבית הלבן, גם במהלך הביקור שלו כאן. דבר אחד אבל אפשר להגיד עליו, הוא עוד שהוא היה סנאטור צעיר, כן. הגדיר את עצמו כציוני, והוא באמת אכפת לו, והוא מחויב לשרידותה, לשלומה ולקיומה של מדינת ישראל. והצוות שסביבו, יכול להיות שהוא באמת איש שאפשר לסמוך עליו, אבל הוא יהיה מוקף בשמאל קיצוני? תראי, קודם כל אנחנו מאוד שמחים על הידידות עם ארצות הברית, אבל אנחנו סומכים קודם כל על עצמנו. ומותר לנו גם שיהיו לנו חילוקי דעות וויכוחים עם ארצות הברית, עם ידידינו. לגבי הצוות, אנחנו עוד לא יודעים מי יושב בצוות. אני מכיר חלק גדול מהאנשים, אבל אנחנו עוד לא יודעים מי ימונה לאיפה. אני אומר, הנתון הבסיסי, ביידן, גם כסנאטור עוד, נחשב לאחד מידידיה הגדולים של ישראל במחנה הדמוקרטי. ולכן הנתון הבסיסי הוא שיש עם מי לעבוד, שיש לנו ידיד. אני לא יכול להבטיח לך שלא יהיו חילוקי דעות וויכוחים, ודאי יהיו בחלק מהנושאים. תשמע, אני רוצה שאלה על פומפאו, כי הוא בביקור בארץ, וזה מאוד חשוב לי להבין ככה את הרקע לדברים, האם יש פה בשורה בעניין הזה? תראה, אני לא יכול להיכנס לביקור, אני גם לא מכיר את כל הפרטים. אני יכול להגיד לך שתת השר שלו, העוזר שלו לענייני מזרח התיכון, הגיע כבר אתמול ונפגש איתי לפגישה ארוכה לגבי המסע ומתן על הגבול הימי עם לבנון. כן. ובביקור הקודם של פומפאו בארץ באמת הוזמנתי על ידי ראש הממשלה נתניהו לפגישה ארוכה של 3-3.5 שעות עם פומפאו. אני מניח שהנושא המרכזי יהיה הנושא שהוא באמת הנושא העיקרי. ואנחנו מתעסקים עם עזה ומתעסקים עם לבנון ומתעסקים עם המון דברים. האיום המרכזי על עצם קיומנו הוא איראן, גם הגרעין האיראני, גם הניסיון שלה להתבסס בסוריה,
אני יוצא מתוך הנחה שהנושא הזה יהיה אחד הנושאים אני, המרכזיים. אז אם אני ככה עושה אחד ועוד אחד, פורסם שטראמפ רצה לתקוף באיראן לפני עזיבתו את הבית הלבן, אז אני יכולה לעשות חיבור נקודות בעניין הזה. תראי, אני ראיתי את הפרסום הזה כמו כולם בניו יורק טיימס. אני רוצה לומר לך, אם הייתי איראני, לא הייתי ישן בשקט. עצם העובדה שהדבר הזה נשקל, בלי קשר, אנחנו לא יודעים מה היה שם בחדר. כן. היא חשובה, זה איתות חשוב לאיראן. שימו לב, אם אתם תתקדמו באופן משמעותי לנשק גרעיני, אתם עלולים לפגוש את עוצמתה הצבאית של ארצות הברית, גם בתקופה, בתקופה הפוליטית הלא פשוטה הזו. אוקיי, השר יובל שטייניץ, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. תודה. גם לכם, ואנחנו נמשיך להחליף את כל הדלקים המזהמים בגז טבעי ואנרגיית השמש, ונמשיך להוריד פה את זיהום האוויר, ומי שרוצה לקטר ולהגיד שהוא יודע לעשות את זה יותר טוב, למרות שאנחנו כבר מקום ראשון בעולם בנושאים האלה, ברוב הנושאים האלה, שיקטר. תודה רבה, השר יובל שטייניץ. אנחנו עכשיו למליאה ומיד חוזרים. ובכן, תוצאות ההצבעה, 3 הצביעו בעד, 0 התנגדו, ואליהם רוצים להצטרף. חבר הכנסת עוזי דיין, חבר הכנסת יעקב אשר, חבר הכנסת יעקב טסלר, וחברת הכנסת אתי עטייה. סך הכל 7 הצביעו בעד, 0 התנגדו, 0 נמנעו, ולכן ההחלטה אושרה. בהצבעה הבאה אתה תוכל להשתתף, ואני עובר להצבעה הבאה בעניין. הודעת הממשלה בהתאם לסעיף 43ד(ו) לחוק יסוד הממשלה ועל פי הצעת ראש הממשלה, ובדבר החלטתה לצרף את חבר הכנסת יעקב ליצמן כשר נוסף לממשלה. ועל זה אנחנו רוצים לעבור להצבעה. מי בעד, מי נגד, מי נמנע? ובכן, תוצאות ההצבעה, 5 הצביעו בעד, 0 התנגדו, 0 נמנעו. עליהם אני רוצה לצרף את חבר הכנסת עוזי דיין. רוצה? מצטרף. חבר הכנסת יעקב אשר, חבר הכנסת יעקב טסלר, חברת הכנסת אתי חווה עטייה. הפספתי גם את חווה. ולכן 9 הצביעו בעד, 0 התנגדו, 0 נמנעו. ההחלטה אושרה. אני קורא לחבר הכנסת יעקב ליצמן, אחרי השבעה, אם אינני טועה, אפשר יהיה להגדיר אותו שר, לא? אז כבר, השר יעקב ליצמן, לבוא ולהצהיר אמונים, ו... בבקשה, אדוני, לכבוד הוא לי. תגיד לו, פעם שר תמיד שר. כן, אומרת מזכירת הכנסת, פעם שר תמיד שר. אדוני רוצה ש... הוא מכיר את הנוסח בעל פה, אני מניח. יש לך עד? לא, כתוב לך. בבקשה, אדוני. אני יעקב ליצמן מתחייב כחבר ממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל לחוקיה, מלא אמונה תפקידי כחבר הממשלה לקיים את החלטות הכנסת. תודה רבה אדוני, וכן אמור. לאט לאט. גם זה יגיע. תודה רבה, בהצלחה. אדוני, האם יכול להיות שאתה פשוט אוהב לקרוא את הנוסח ולכן כל פעם יש שינויים ב... הספקתי. כן, מכיר, מכיר. טוב, חזרנו, כן, היה פה דיון מעניין. חבר הכנסת עודד פורר, ישראל ביתנו, מצטרף אלינו, מה נשמע? אהלן, ברוך השם. תשמע, אני רוצה לדבר איתך על העניינים הפוליטיים, אבל בוא נעסוק קודם. אתה עומד בראש ועדה לקידום מעמד האישה. בחיים עצמם. ואנחנו נתקלים הרבה, יש עכשיו קמפיין נגד רצח נשים שרץ, ו... בכלל, כל הנושא של אלימות נשים חוזר לכותרות לצערנו לעתים קרובות. איך, מה יכול בוועדה, מה עולה אצלכם בוועדה, ודיברנו גם על נושאים, אגב, אנחנו מדברים פה כמעט כל שבוע על נושאים שעולים אצלכם בוועדה, הנה תדע, שיכול לקדם אותנו למקום טוב ובטוח יותר, צריך לומר. תראי, יש כמה דברים שהממשלה חייבת לעשות. בסוף, הדברים מונחים לפתחה של הממשלה. כן. אתן דוגמה... סתם, אפרופו הרצח שהרע רק השבוע. נכון. אנחנו מדברים כבר חודשים ארוכים בוועדה על כך שצריכה להיות יחידת פיקוח שמפקחת על אסירים משוחררים או עצירים משוחררים מהתחום של אלימות במשפחה, לא קשור לזיקים אפילו, אלא יחידת פיקוח
שמבינה שאסיר משוחרר כזה הוא פוטנציאל, כי מדברים על חזרתיות, מי שעשה עבירה של אלימות במשפחה כנראה יחזור לעשות אותה הרבה פעמים, גם אם הוא נעצר בגלל תלונה, הוא בא אחר כך להשלים את העבודה שהוא לא הצליח קודם. השר ארדן, השר לשעבר ארדן, שהיה שר לביטחון פנים, הבטיח הקמה של יחידה כזאת עד הראשון בספטמבר. אנחנו נמצאים כבר בשנייה של חודש נובמבר. איפה זה תקוע? אומר השר אוחנה, אני בודק, אני לא בטוח שאני רוצה בכלל להקים יחידה כזאת. אנחנו נמצאים בתקופת הקורונה, עלייה של מאות אחוזים בפניות על אלימות במשפחה, שמונת יעדי המשרד לביטחון פנים, המאבק באלימות במשפחה לא נמצא שם. בסוף לכותרות מגיע הרצח. אבל יש הרבה מאוד מקרים, נכון. מאות רבות לצערי, דווקא בתקופה כזאת שהבית הופך להיות סיר לחץ, סגר, לחץ כלכלי, לחץ נפשי. רק תסביר רגע את החשיבות של יחידה כזאת, מה בפועל היא יכולה לעשות? הגיע בן אדם, חלילה, תקף את אשתו ו... אחד היא מנטרת... הוא חק. אז אני אומר, אחד היא מנטרת את מיקומו, מעדכנת את המתלוננת. או את הקורבן, שאותו אדם בכלל שוחרר. ואני גם חייב לומר באופן כללי, כשאנחנו מסתכלים על כל הרצף, מהמשטרה, שירות בתי הסוהר ועד לבתי המשפט, ואפילו השירות הסוציאלי, בכל מקרה רצח, שזה הקצה, מספיק שאחד היה עושה את עבודתו, או היה עושה איזה מילימטר נוסף, והיינו מצליחים למנוע את הרצח. אף גוף לא עושה את עבודתו? אף גוף לא עושה את עבודתו באופן מלא. אין תכלול, שבס, זה מה שאתה אומר. אם אני מסתכל על שבס, משחררים עצירים מנהליים שחרור מוקדם בגלל מקום בבתי הסוהר. אז אתם משחררים עצירים של אלימות במשפחה, שאתם יודעים שזה עצירים שחוזרים על הפעילות שלהם. שחררו עצירים, אני יכול להבין שעשו את אותו הליך של שחרור מנהלי לעצירי צווארון לבן או דברים אחרים. אבל עצירי אלימות, בוודאי אלימות במשפחה, זה עצירים שהרבה פעמים, אם הם לא עברו תוכנית שיקום, גם אם הם עברו, אבל אם הם לא עברו, אז בוודאי. אני רוצה להתעכב לך על העניין של רצח נשים. כמה מבחינת הנתונים, ואיך אתה רואה בכלל את העניין הזה, מה שהיה למשל בשנים קודמות, שנה שעברה לפני שנתיים והיום? העלייה היא דרמטית, אל תתפסי אותי במספרים, אבל העלייה היא דרמטית. וזה נכון שכשמסתכלים על מספרי הרצח, רוב המקרים הם בחברה הערבית, אבל זה לא רק. וגם את זה צריך להבין ולקחת בחשבון. אתם לוקחים אלמנט... את זה בחשבון? בוודאי. יש פה אלמנטים, גם על זה קיימנו דיון, למשל הנשק הבלתי חוקי. במדינת ישראל יש 480 אלף נשקים בלתי חוקיים. כשבשוטף אוספים בערך 1,000-1,200 בשנה, כשעושים מבצע מגיעים ל-2,000. לא יכול להיות שמדינת ישראל שיודעת להתמודד כל כך טוב עם טרור, לא מצליחה לאסוף את כל הנשק הבלתי חוקי, ואני אומר לך, לא רק מהבחינה של אלימות במשפחה, אותי זה מטריד שבכל מיני מקומות, בגליל, בנגב, מסתובב נשק בלתי חוקי שאנחנו לא יודעים מה קורה איתו, ואני לא מצליח להבין, אנחנו מקבלי החלטות ישנים בשקט, מה, שמאות לא אלפים... אז היום הייתה הצעת חוק שבסופו של דבר, והיה דיון במליאה, בעניין הזה של האלימות בחברה הערבית ודרישת מינימום, ואנחנו רואים שזה לא עבר. יש התנגדות של מערכת המשפט לענישת מינימום. בסדר, אבל עד כמה שאני מכיר, מי שמחוקק זו לא מערכת המשפט, אלא הכנסת. אבל השר ניסנקורן מנע את זה. אני לא בממשלה, אל תבקשי ממני להגן על הממשלה. אני חושב, הפוך, אני חושב שלא רק שצריך לקבוע רף מינימום, גם צריך להכפיל את רף המקסימום. אני חושב שהענישה על העבירות האלה של החזקת נשק לא חוקי, צריכות להיות מוכפלות, האנשים צריכים להיות מוכפלים. רציתי לשאול אותך, האמת, אם אתם כל כך רוצים לאכוף, אתה יודע, כל כך על העבירות בחברה הערבית, אז למה ישראל ביתנו תמכה בביטול חוק קמיניץ? אוקיי, אבל רגע, ישראל ביתנו כסיאל אותך בביטול חוק קמיניץ. שנייה, אנחנו רוצים לעבור לראש הממשלה שנושא עכשיו דברים במליאה, וכבר חוזרים אליך, בסדר? כמה רגעים. Under Secretary for International Affairs, שייח אל-חליפה, our dear friend, the U.S. Ambassador to Israel, David Friedman, National Security Advisor of Israel, Meir Ben Shabbat, and my Chief of Staff, Asher Chayun. Just 2 months ago, we made history in Washington. We signed the seminal Abraham Accords. I want to thank President Trump, Secretary Pompeo, and the President's able peace team led by Jared Kushner for their leadership and vision in advancing this historic peace. 3 peace agreements in 6 weeks. I don't think it gets much better than that. Today we're making history again. This is the first ever official ministerial visit from the Kingdom of Bahrain to the State of Israel. It marks another important milestone
on the road to peace between our two countries and peace in the region. The peace between Israel and Bahrain is built on solid foundations of mutual appreciation and shared interest. Like Israel, Bahrain respects the past while embracing the future. Like Israel, Bahrain is small in size but big in aspirations. Like Israel, Bahrain has built a thriving economy by fostering innovation and free enterprise. I was going to say, like Israel, Bahrain has natural gas, but I'm not extending this analogy beyond its limits. But Bahrain has natural gas and oil. But it doesn't depend on these resources alone. It has a robust and modern economy with thriving e-commerce and fintech, cutting-edge aluminum production, cutting-edge tourism, and much more. And today, what we're doing in this visit is expanding the much more. Because what we're doing is to enable the free flow of ideas, innovators, entrepreneurs between Israel and Bahrain, both directions. And we are unleashing a tremendously potent economic force and a force for peace for the benefit of both our peoples. And we're not doing this in the distant future. We're doing it right now, as we speak. And it's happening with astonishing speed. Israelis are flying to Bahrain, Bahrainis are flying to Israel. The sky is no longer the limit. Foreign Minister Al-Zayani, please convey to King Hamad my heartfelt admiration for his visionary and courageous leadership. In 2019, His Majesty hosted a regional economic summit that brought together Bahrainis, Israelis, Americans, representatives from across the Middle East and beyond. And I think that meeting actually a harbinger of good things to come. It was a tremendously important step on our common path to reconciliation and peace. Today, King Hamad and I are building a bridge of peace that many others will cross in the future. Secretary Pompeo, Mike, I thank you again for your unwavering friendship. I don't say that as lip service, unwavering friendship, constant at all times. And I ask you to convey to President Trump my deep appreciation and the appreciation of our grateful nation for all he and his administration have done for the state of Israel and for peace. Israel and Bahrain have had many contacts over the years, but very frankly, this day would not have happened. These Abraham Accords would not have been signed without President Trump. טוב. אנחנו זה ראש הממשלה בהצהרה עם פומפאו, רק צריך להגיד. אנחנו בהמשך ערב כמובן שדר את הדברים המלאים. חבר כנסת פורר, אנחנו חוזרים אליך. שאלתי אותך על חוק קמיניץ ועל תמיכה של ישראל ביתנו פרט אליך וחבר הכנסת ליברמן בביטול החוק, שזה בעצם אכיפה על כל מה שקורה בעבירות תכנון ובנייה בישראל. א', היה ברור שהחוק הזה לא יבוטל, ואני אגיד יותר מזה. אנחנו חושבים שהחוק הזה צריך לעבור שינוי, והוא לא צריך לעבור שינוי באמצעות ביטול החוק, הוא צריך לעבור שינוי באמצעות... הצבעת לביטול החוק? הוא צריך, אני לא הצבעתי לביטול החוק, הוא צריך לעבור, הוא צריך לעבור שינוי מבחינת האכיפה ומדרגות האכיפה. בסוף מה שקורה כרגע זה שממשלת ישראל הולכת לאיפה שקל. איפה אוכפים? אוכפים אצל החקלאים הישראלים בגליל ובנגב, אוכפים אצל החיילים הדרוזים, גם כשהולכים למגזר הבדואי, הולכים אל מי ששירת. למה? כי אומרים, הכי קל לנו ללכת, הכי קל לנו, במפלגה שלנו יש חבר כנסת דרוזי, בחברה הדרוזית, שאומר בצורה הברורה ביותר, לא יכול להיות שהחייל המשוחרר הדרוזי הופך להיות היעד של ממשלת ישראל בגלל שלא נותנים לו איפה לגוף, בגלל שלא מקדמים את מה שהבטיח ראש הממשלה, וזה תוכנית המתאר לחברה הדרוזית. אז השאלה היא איפה הפתרון? האם צריך לבטל את החוק או שצריך להתאים אותו? לא צריך לבטל את החוק, אם היה צריך לבטל אותו... בסופו של דבר זה מה שקרה, זה לא מה שקרה, החוק לא בוטל. עכשיו אני אומר דבר מאוד פשוט. אבל התיקון לחוק שאמר שיש אכיפה... וניסנקורן מקדם את זה לבד. החוק לא בוטל. עוד פעם, את שואלת אותי על ניסנקורן. ניסנקורן, אתם, לא את, אבל הליכוד נמצא איתו בקואליציה. מי שהבטיח את ביטול החוק היה ראש... מי שהבטיח את ביטול החוק היה ראש הממשלה ערב הבחירות בסרטונים שהוא הפיץ בקרב החקלאים במדינת ישראל. אתם הצבעתם, אתה מדבר איתי על נתניהו, אתם הצבעתם. שהוא הבטיח את ביטול החוק, וממשלתו, כמו שאת אומרת כרגע, מקדמת את ביטולו.
אני חושב שהמדרגה צריכה להיות מאוד מאוד ברורה. אם עכשיו יש שני עבריינים, אחד שירת בצבא ואחד לא שירת בצבא, צריך לאכוף כמובן את החוק על שניהם, אבל הראשון שיחפו אצלו זה אצל זה שלא שירת בצבא. הבעיה היא שכרגע מערכת אכיפת החוק הולכת לאיפה שקל. היא הולכת קודם כל לאלה ששירתו. למה? כי הם הנורמטיביים. הם לא יזרקו אבנים על שוטרים, הם לא יזרקו בקבוקי תבערה כשיבואו לאכוף אותם. ובסוף לאן הולכים? מגיעים לחקלאים בני 60 ו-70 שחיים 30 ו-40 שנה במשק, והפכו אותם לעבריינים שאיתם ממשל ישראל צריכה להילחם. אז עכשיו אנחנו בסיטואציה שברשימה המשותפת מאוד מרוצים, ובמגזר הערבי מרוצים שהם לא יצטרכו לשלם עכשיו כנסות גדולים על הפרות בנייה. עכשיו אני שואלת, איך לדעתך צריך לתקן את המצב? לא בגללנו. ואני שואלת אותך איך צריך לתקן. את עכשיו באה אליי בטענות על דברים שהממשלה עושה. החוק לא עבר. אני שואלת אותך איך צריך לתקן לדעתך. אז אני אומר שוב, האכיפה צריכה להיות כזאת שמאפשרת תכנון ובנייה, קודם כל, למי ששירת שירות צבאי או לאומי. אגב, בכל הרמות, אני, בדיוק כמו שאני חושב שבקבלה לשירות המדינה צריכה להיות העדפה למי ששירת שירות צבאי או לאומי, זאת בדיוק ההבחנה. היום בשירות המדינה הפוך זה הולך. כלומר, אם אתה בן מיעוטים, אני יכול להגיד לך, היא דיברה קודם חרדית, יערה, יש לך סיכוי קודם, יותר טוב להיות עובד דיברה, מדינה. אז דיברה קודם יערה על זה שאנחנו הצבענו עם הרשימה המשותפת במקרה נכון. הזה. לא הצבענו, אבל אני כן יכול לומר דבר אחד. פורר, על החוק שאני הגשתי. ישראל ביתנו הצביע עם הרשימה המשותפת. על החוק שאני הגשתי לקדם בשירות המדינה את מי ששירת שירות צבאי או לאומי, מי שהצביע נגדו והפיל אותו, היה ראש הממשלה עם כל סיעת הליכוד, יחד עם הרשימה המשותפת, אחמד טיבי והשותף החדש מנסור עבאס. תגיד, למה אתם? השותף החדש מנסור עבאס, זה מעניין, אתם הצבעתם איתו לפני כמה ימים על קמיניץ. השותף החדש שלכם. למה אתם לא מתבטאים בכל מה שקורה בעניין המערכת המשפטית? למשל דינה זילבר לפני כמה ימים. אני חושב שהעמדות שלנו גם לגבי המערכת המשפטית מאוד מאוד ברורות, אבל העמדות שלנו הן גם כאלה שאומרות, יש כללי משחק, צריך לכבד אותם. כרגע, מה שעושים, זה שוברים את כל כללי המשחק, בכל הרמות, ברמה הכי הפגנתית שיש. אני יכול לומר עוד הפעם, תמיד, קחו את הדוגמה מאצלנו. כשמערכת המשפט רדפה, ורדפה את אביגדור ליברמן, 17 שנה של חקירות, חקירה אחרי חקירה, ניסיון אחרי ניסיון, בסוף כשהגישו נגדו כתב אישום, אביגדור ליברמן התפטר, הלך לבית המשפט, יצא זכאי פה אחד, ואז חזר למערכת הפוליטית. זה נראה לך בסדר? אלה הכללים, אני חושב ש... זה נראה לך? אני חושב שאם יש טענות, אני חושב שאם יש טענות למערכת המשפט, ואני חושב שיש מה לתקן במערכת המשפט ובפרקליטות, הדין הוא אחד והוא מאוד מאוד ברור. כן, שמה? אחת, עם הדברים שנתניהו אומר היום, כבר בעניין הזה, ולכן הוא צריך ללכת הביתה. ואם הם לא נכונים... רק בגלל זה, חוץ מזה אתם ממש אוהבים אותו. ואם הם לא נכונים, ואם הם לא נכונים, זאת אומרת שכל הדברים האחרים לגביו נכונים, אז בגלל זה הוא צריך ללכת הביתה. משני הטעמים אני חושב שהמסקנה זה... יש פה בכל זאת דמוקרטיה, ובינתיים... ולכן מותר לי לומר... אתה מודאג מהסקרים? לכן מותר לי לומר את דעתי, גם אם היא לא כדעתך. לא, אני לא דעתי. הדמוקרטיה, 36 מנדטים. אתה מודאג מהסקרים? ממש לא. אני חושב שמפלגה ובכלל... פוליטיקאים צריכים שתהיה להם אג'נדה. האג'נדה לא צריכה להיות מוטת סקרים או מוטת מצב רוח כזה או אחר. אבל אתם קצת שיניתם אג'נדה בתור המפלגה. לא שינינו שום אג'נדה. המצע שלנו, האג'נדה, הנושאים שעליהם אנחנו מדברים ודוחפים, דחפנו אותם לכל אורך הדרך. היחידים שזזו באג'נדה שלהם זה אלה שמכהנים היום כשרים והיו מוכנים בשביל לשבת על כיסאם כשרים, למכור הכל. אגב, כפי שהם עשו בתקופת ההתנתקות, כפי שחלקם, חלק מהשרים המכהנים היום, כמו ראש הממשלה נתניהו, כמו ישראל כץ, כמו שרים אחרים, או כמו מירי רגב שדבררה את ההתנתקות, אז לפי כיסאם ידעו לקדם את האג'נדה הזאת. אצלנו האג'נדה הזאת ברורה, אביגדור ליברמן אז עזב את הממשלה כשרצו להעביר את תוכנית ההתנתקות והצביע נגדה כמובן בכל כן, הפרמטרים. כן, וגם אמר שהוא יעשה עונש מוות למחבלים ואז בעצמו תרפד את זה, אבל לא חשוב. מי שתרפד, לא. מי שתרפד את זה, בוא לא נדבר פוליטיקה, אני רוצה לחזור לנושא. העלית את עונש מוות למחבלים, בואי ותגידי מי תרפד את זה ומי לא אפשר ליושב ראש ועדת החוקה. הזמין את המשפחות השכולות אליו הביתה, ובסופו של דבר, שהוא היה שר ביטחון, אז תן לי להסביר לך. אז לפחות תני לי להגיד. אני אסביר ואז תגיד. בנושא הזה אמר היועץ המשפטי לממשלה צריך להעביר חוק. ראש הממשלה התחייב בפנינו, בכתובים, בסעיף בהסכם הקואליציוני שהחוק הזה יעבור, וראש הממשלה
פעם אחר פעם לא הביא את זה לקבינט. שליברמן היה שר ביטחון, הוא יכול היה לעשות את זה, זה היה תחת תפקידו, כיוון שבתי הדין הצבאיים זה במשרד הביטחון. ואת יודעת היטב שהפרקליט הצבאי הראשי בנושא הזה כפוף ליועץ המשפטי לממשלה. אז הוא היה אשם. והיועץ המשפטי לממשלה ביקש דבר מאוד פשוט. חשבתי שאתם יודעים לעשות כשאתם רוצים. בסדר. ביקש החלטת ממשלה, וכשראש הממשלה מסרב להביא את זה להחלטת קבינט, אז זה לא קורה. וזה אחת הסיבות, אגב, לעובדה שעזבנו את הממשלה, ואנחנו עדיין טוענים ששום דבר ממה שהבטיחו לנו בהסכמים הקואליציוניים לא קוים. גם הנושא הזה. גם הכישלון. יכלנו להמשיך לדבר על זה. חבר הכנסת עודד פורר, ישראל ביתנו. תודה רבה. תודה, תודה. פרסומות, מיד חוזרים. טוב, יש לנו יום סוער פה היום. כן? הבטחנו שיהיה חם. האמת שצריך להגיד שהרעיונות לא מסתיימים כשנכבה את המצלמה, הם ממשיכים פה אחר כך. אנחנו ממשיכים. חבר הכנסת יעקב מרגי ש"ס, שלום, יושב ראש ועדת הכלכלה. שלום. בוא נדבר קודם כל על החמאה. אני רוצה לקנות חמאה, הולכת למכולת. אגב, אני לא קונה חמאה. כל פעם עולה ועולה ועולה. אני לא קונה חמאה, רק שתדעו. האמת שגם אני לא. בסדר. זה עניין של טעם. שמן קוקוס. לא, אבל לא מה טעם. קורה? בוא תסביר. היום בוועדת הכלכלה דיברתם על הנושא הזה של משק החלב. תכנון משק החלב. על הדרך... זה סיפור קצת מורכב, צריך להבין את כל, את כל העמדה של החקלאים מול משרד האוצר וכו' וכו'. אבל בוא תסביר רגע דרך הפריזמה של החמאה. את יודעת, יהודי עונה בשאלה. אני מקווה שגם התפיסה של קהלת לא השתלטה על ערוץ 20, אבל אני אסביר לך. אני אדם של איזונים. מחיר המטרה, בוא אני אומר, היום, מה שהיום היה בוועדה זה אישור תקנות לתכנון משק החלב, שלא קשור למחיר החלב כרגע. כן. משרד האוצר מחזיק בידו צו שהוא צריך לחתום עליו יחד, שר האוצר, יחד עם שר החקלאות למחיר המטרה. כן. יש ויכוח גדול אם עדיין אנחנו צריכים... לקבוע את מחיר המטרה, שזה קובע את מחיר החלב ללקוחות. מחיר מטרה, הכוונה כמה העלויות, החקלאים ימכרו את החלב כן, שלהם. כן. שזה לא יהיה יקר מדי. ודאי. מצד אחד. מצד שני, אם אנחנו מעדכנים את מחיר המטרה, המחיר לצרכן עולה. יש תפיסה שאומרת, תעזבו אתכם כבר, מספיק עם השיטה המפאיניקית, הישנה. מפאיניקית מאוד. הישנה וזה, אבל... תראי, אם הייתי יודע שאין פה חזירות בכלכלה הישראלית ובתחרות, תחרות אצלי דבר אני חושב אבן דרך חשובה בתפיסת העולם שלי, אבל היא לא ערך מקודש אם היא לא משיגה את המטרה שלה. לכן, יש מסע ומתן, מתנהל מסע ומתן סביב הנושא הזה מול האוצר. כן. בינתיים האוצר כנראה מחזיק את זה כדי ליצור לחץ על משרד החקלאות, לקבל החלטה שהיא יותר קרובה לעמדה שלהם. אני כיור ועדת כלכלה אומר לך, אני בא עם ידיים נקיות, בלי אג'נדה. אני רוצה תביאו את זה לדיון בוועדה, בואו נפתח את זה בוועדה, בואו נשמע את הדעות לכאן ולכאן, אבל בינתיים... אבל בינתיים באוצר רצים קדימה. הם לא רצים קדימה. בינתיים, חשוב לדעת, אם ב-31 לדצמבר 2020, שר האוצר לא חותם יחד עם שר החקלאות על, על, על התקנות שלו, הצו של מחיר המטרה, השוק נפתח... בפראות, בלי הכנה, לא, תראה. נגיע ל-31 לדצמבר. הדבר הזה מורכב, יערה. אני יודעת כמה הוא מורכב, ואני גם מבינה את המעורבות של שוסטר בעניין הזה, אבל בסדר. אני לא מבין מעורבות של אף אחד. אני לא מקדש שום דרך. אני רוצה לדעת שאכן המשק הישראלי ערוך לכך, ערוך לכך, להיכנס בצורה בלי הכנה, בלי הודעה מראש, בלי תקופת הכשרה, לתחרות פרועה, ואני אסביר לך למה. כל כבוד, את יושבת ביציאה ואומרת, אהלן וסהלן. לא, אני לא יושבת ביציאה. אבל יושבים פה בעלי, רגע. יש פה אנשים, משקים. במשך שנים מדינת ישראל יש לה מכסות, מכסות ביצים, מכסות חלב, מכסות וכו' וכו'. בסופו של דבר, הגיע הזמן לשחרר את המשק. אבל זה לא קשור רק לשחרר, אני... ואז מה? ואז אני שואל אותך שאלה. אז בואי תקשיבי. ומה עם החקלאים? את לא רוצה שהחקלאים, שיהיה להם כדאי להמשיך לעשות רצתות, היא בתפיסת עולם, יש תפיסת עולם, לא היא. יש תפיסת עולם שאומרת, אם זה כדאי, לא כדאי, זה לא ענייני. אם כדאי להם שיעשו, לא כדאי להם שיפרשו. אבל עם כל כבוד, אנחנו מדינה... שלחנו אנשים. אני דואגת לחלשים. רגע. שיהיה להם יותר זול לחלשים. רגע, את לא רוצה לתקן עוולה בעוולה. את לא רוצה לתקן, תני לי רק לסיים את זה. את לא רוצה לתקן עוולה בעוולה.
אתה רוצה ליצור עוולה על ידי שתקן את העוולה. נכון. אם יש עוולה, בוא נלמד אותה. כרגע יש משקים רבים שהמדינה שלחה אותם להקים אותם, תמרצה אותם. כן. הם לקחו כסף, מי שאין להם. ואסמך זה יצרו צורת חיים, כן. התיישבו במקומות. אתה רוצה לייצר, לשנות את זה? בוא תעשה את המות. בוא תן לי, אני, שהלכתי לקו הגבול, להגן עלייך ועליי ועל כולם מפני החיזבאללה, יושב שם על קו התפר, שומע אותם יום יום, שעה שעה, עין במשק ועין על הגבול. רגע, תני לי את התנאים לצאת לתחרות בצורה הוגנת. אתה יודע מה? אל תשלחי אותי להיבלע ולהידרס על ידי כוחות שוק אמתניים ודורסניים. הלוואי שגם, אגב, על השר סוסטר, שגם שאלתי אותו אותם שאלות, שידאג לכל הסיפור, מה שנקרא המשלוחים החיים, שכתוב אצלו במצע, לא, ומי שנפגע בזה זה החקלאים הישראלים, כי פה זה נוח לדבר, ופה זה לא נוח לדבר. זו סוגיה אחרת, כן. אפשר לבדוק כל אותה. זה גם, זה אותו לא. דבר, זה מכסות, זה הכל. את צודקת, אבל מה אני, אני לא כן. בא לענות בשם כן. שוסטר, אני בא לענות בשם לא, ועדת הכלכלה. זה מגיע לפתח. שיגיע אל, אני, לא. גם מכסות הביצים מגיע לפתחך. חייב להגיע אליי, כן. חייב להגיע. יש עיוותים, וצריך לתקן דברים, אני לא נבל מתיקונים, אבל אני לא מקדש שום, סליחה, שום עבודה זרה או דרך כלשהי, בלי לבחון אותה לעומק. בלי לבחון אותה לעומק. יציאה כרגע, ב-31 דצמבר, לתחרות פרועה, במשק החלב, בלי הסדרה והסדרה, בלי מתן מענה לאותם רפתות שהשקיעו את מיטב חייהם, זמנם. את לא חיית, את חיית פעם בסמיכות לרפת? לא כדאי לך. למה? סמיכות לרפת? אני חיה על לול. אז יפה. אז תקשיבי, אנשים שמו את החיים שלהם, צורת החיים שלהם. את רוצה לפתוח את זה לתחרות? בוא נבחן. עכשיו... תנו להם תנאים נוחים לצאת לתחרות. עכשיו, לא חבר הכנסת מרגי, בסופו של דבר שר האוצר עכשיו חתם על פטור ממכס על יבוך חמאה לעוד שנתיים, בלי שזה עבר דרך הוועדה שלכם. בגלל זה אמרתי שהם עושים מה שהם רוצים מהבחינה הזאת. מה אתה חושב על זה? תראי, כשיש כשל שוק, שוב, הנה דוגמה למה שאמרתי לך, שאני לא נעול על דרך. כשיש כשל שוק, אני חושב שהממשלה חייבת לשים את הידיים על ההגה ולבחון ולפעול. כרגע, כמויות החלב של מדינת ישראל, לעומת כמות השומן שצריך לשאוב מהחלב הישראלי, כנראה לא מספקת. אוקיי. ואם יש כשל שוק וצריך להביא מחול חמאה, אז אנחנו נביא מחול חמאה. אוקיי. טוב. אפשר לעבור לעניינים פוליטיים קצת? כן, אני רוצה להבין ממך. אנחנו במדינה דמוקרטית. אני רוצה להבין ממך, תשמע, קרה פה משהו מעניין לפני יומיים. כחול לבן סיכמו עם השר דרי משהו בסוגיית השר יצחק כהן. בערב קבעו משהו אחד. הבטיחו, נתנו את הבטחתם למינויו. בבוקר קמו משהו אחר לגמרי. אני אתחיל בכך שממשלת ישראל הפסידה שר איכותי. כן. וחשוב כמו יצחק כהן. ולראיה, אני אסביר לך, הוא בקונצנזוס. לראיה, סוגיה של חורה בימים כתיקונם, אם שר אחר היה מתפטר פעם מתפקיד זה, ואחרי שבוע מתפקיד השני, הייתה פה, אולפני החדשות היו מלאים בדיונים סביב הנושא הזה, מבינים שהוא עשה את זה ממקום ערכי, ממקום של אחריות. הסוגיה של כחול לבן, אני לא הייתי בסיכום בין אריה דרי לכחול לבן. אבל מה חשבת על זה? אבל יצאתם הודעה רשמית, שעשו הוציאה הודעה רשמית. אז יפה, אז אני מזמין לך, לא הייתי בסיכום. אין ספק שאם יש הבטחות, תקשיב, גם אצלי תוכל לתפוס אותי לעתים, שאני מבטיח. אני יכול להעריך מה קרה בכחול לבן. יכול להיות שבני גנץ באמת רצה בכוונה תאורה ולתת מהמכסה שלו. כן. כנראה במפלגה שלו הבינו לתת לו קואליציה, בזמן שיש להם מאבקים ומאבקי כוחות בתוך המרכיבי הקואליציה. לבוא לוותר על דבר כזה, זה באמת לא מתנה חשובה, בלי שהוא מקבל תמורה מהליכוד. זה פוליטיקה, זה לא היה מקרי. כחול לבן לא באופן מקרי. אמרתי, מה, אני מנסה להסביר לך פוליטיקה, אני לא מנסה להסביר לך משהו אחר. זו פוליטיקה. באמת, אבל כנראה חבריו של בני גנץ, יורק החול לבן, לא אפשרו לו לעשות את המחמה הזו. אבל מה המסקנה? שפעם הבאה בני גנץ צריך להתייעץ איתך לפני שהוא מבטיח הבטחות. היית נותן לו את הטיפ הזה לפני כל הסיבוב. תני לו את ההצעה. מה זה חבריו של בני גנץ? חבריו למפלגה. כנראה יש תהליך קבלת החלטות במפלגה אצלם. הוא חזר בו. כנראה מותר לו. שס הוציאה את מה שהיא חושבת. יש כעס בין שס לכחול לבן היום? אין פה כעסים. זה לא עניין של כעס. יש אכזבה מסוימת, אבל אנחנו בבניין הזה, את יודעת, מתאכזבים, מרים ראש, קדימה. כן, אבל לא מתייחס לעניין האישי, מתייחס לעניין הפוליטי. כלומר, אתם צריכים לשתף פעולה, אתם יושבים באותה ממשלה. תראי, אני לא אעשה לעצמי חיים קלים, ואני ידוע כאחד שמיים, ואני אומר לך, אני לא יכול לבוא כל כולי בטענות רק לכחול לבן. יש פה מצב לא נוח בבניין, בבית הזה, וגם בממשלה.
הטקו הלא מוכרע הזה, צריך כבר להפקיע ולהכריע, כדי שמשהו יתפקד במדינה. רגע, נגיע לזה, במדינה הזה. יש כרגע, גם הליכוד לא עושה חיים קלים לכחול לבן. באיזה מובן? במובן מזה שזה תוקע לזה, והשני תוקע לזה, וכל אחד מאשים אחד את השני. אז אי אפשר לשים, אין פה צד של, של טובים ורעים. יש כן. פה רעים ורעים, וטובים וטובים. בכל במידה של, זה שני הצדדים אשמים, אנחנו באמצע. שס נקליעה ל... ומה המסקנה שלך, בחירות או לא? אני טוען, שאין ללכת לבחירות. בתקופת קורונה זה חוסר אחריות משווע. צריך אחרי... אבל? אחרי שהמשבר. אני אגיד לך, אבל. אחרי שהמשבר הזה יהיה מאחרינו, אם המצב ימשך כפי שהוא, כשאנחנו משבר הקורונה אחרינו, ועם חיסון וזה, ועדה שצריך לבחירות. אבל היום, במשבר הקורונה, אני, יש לי רק אפשרות אחת. אין לי את הפריבילגיה להגיד, אם המצב ימשך ככה, ללכת לבחירות. יש לי רק אפשרות אחת. זה לקרוא לשני הקודקודים, אנא תתיישרו, טובת העם, תעזבו את העניינים האישיים שלכם. חבר הכנסת יעקב מרגי ש"ס, יושב ראש ועדת הכלכלה, תודה רבה לך. תודה, תודה. אנחנו יוצאים לפרסומות. שמעתם את זה? מה הוא אומר? ביי. תודה, תודה. אנחנו יוצאים לפרסומות. מיד חוזרים. רק שנייה. כל שנה מחדש אנחנו רואים לצערנו הצפות, אנחנו זוכרים את המקרים הקשים מאוד, כן. גם בנהריה, גם בתל אביב, של אנשים שקיפחו את חייהם בגלל הצפות. גיבורים ממש. כן, והיה את הזוג הזה במעלית, דין שושני וסתיו הררי, זיכרונם לברכה, באמת סיפור ש... לפת אותי אז סיפור מאוד מאוד קשה, וכאן בוועדת הפנים בכנסת עשו דיון בעקבות הסיפור הזה על הערכות של גופי החירום והצלה והרשויות המקומיות לחורף הקרוב, ומצטרף אלינו עכשיו דובי וייזל, סמנכ"ל מבצעים באיחוד הצלה, שלום. ערב טוב לכם ולצופים. שצריך לשים את הנקודה על איפה הבעיות, הרי בסופו של דבר זה יהיה הרשות המקומית, לא? אכן היום בוועדת הכנסת בעצם עלו הנושאים המרכזיים, באמת שזה הנושא ההיערכות של הרשויות המקומיות מבחינת היכולת להתמודד עם הדברים האלה, אבל כמובן כל הגופים שמסביב צריכים גם כן להיערך על כל מקרה שלא יהיה, על אף כל העבודה שנעשית. מה עלה שם בעצם? איפה הכשלים? למה אנחנו רואים עדיין ב-2020 שיורד לא המון גשם, אנחנו לא באיזה סופת טייפון, ובסופו של דבר הרחובות עולים על גדותיהם? אז יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת מיקי חיימוביץ', באמת העלתה את הנושא הזה שמדובר על, על שינויי אקלים קיצוניים, ושהמדינה בעצמה צריכה להיערך לדבר הזה, כי מה שנקרא אירוע של פעם במאה שנה, בעצם הוא מתרחש פה לא פעם במאה שנה, אלא בזמן האחרון כל שנה. כי התשתיות של הרשויות המקומיות זה תשתיות שבנויות לכמות מסוימת, ובעצם אירוע נקודתי של גשם בכמויות קיצון, אז פשוט המערכות הקיימות לא מאפשרות את הספיקה לדבר הזה, והיא באמת העלתה את הנושא המרכזי הזה של, של שינוי פרדיגמה בהבנה של, של האתגר האקלים, משבר האקלים העולמי. כן. אנחנו יודעים שלפני האסון בקרמל למשל, דובר הרבה על האי-הערכות של מערך הכבאות למקרים של שריפה גדולה, והיה חסר אז הרבה מאוד כבאיות, ודיברו על זה כל הזמן, ולצערנו רק אחרי שקרה אסון זה סודר. השאלה האם עכשיו יש בעצם את אותו דבר, אם אנחנו יכולים להגיד, הנה הדבר שצריך לתקן כדי שאנחנו לא נראה מצב כזה. אז צריך להפריד בין ההיערכות ברמת התשתיות לבין ההיערכות ברמת המענה. ברמת המענה הציג היום נציב הכבאות דדי שמחי שם את ההיערכות ואת את הקדמה הענקית שמערך לוחמי האש עשה בארץ היום, והסדרת התהליכים עם משטרת ישראל והפיקוד וכל הדברים האלה שבאמת נעשים היום בצורה הרבה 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 יותר טובה מבחינת המענה. אבל שוב, זה כבר ברגע שכבר הגיע אותו ההצפה, השיטפון, כמויות המים הגדולות האלה, ויכולת המענה היא הרבה יותר טובה מבחינת שירותי החירום. מה לכם, למשל, אתם יכולים היום...
איך אתם יכולים להתמודד אז, היום? אז בעצם התפקיד של איחוד הצלה בתוך המערך הזה, וככזה גם השתתפנו היום בוועדה, הוא בעצם ברמת המענה, ברמת הרשות המקומית, היום 6,000 המתנדבים של איחוד הצלה, זה רופאים, פרמדיקים חובשים שפרוסים ברמת הקהילה בכל הארץ, לרבות בחברה הערבית, ששם יש חסר מאוד משמעותי בנושא ההיערכות של לאירועים מהסוג הזה. אבל בוא תעשה לי סדר, אתם מתניידים עם קטנועים, עם רכבים, אז, מעבר לזה? אז קודם כל, זה הרבה מעבר רק לקטנועים שהציבור מכיר אותנו בהם. יש לנו עשרות רבות של כלי רכב יהודיים, 4x4, ג'יפים, טרקטורונים יהודיים, שבאמת בהצפות שראינו בנהריה, בשנה שעברה, באו לכדי ביטוי בשיתוף פעולה עם הרשות המקומית, עם משטרת ישראל ושירותי הכיבוי שם, בצורה מאוד מאוד משמעותית, וסייעו לרמה המקומית בפינוי הנפגעים ופינוי אזרחים שנלכדו בתוך ההצפות הגדולות. דובי, אתה אופטימי? אתה רואה את הדברים מבפנים, אתה אופטימי? אני תמיד אופטימי, אני חושב אני יכול להגיד שמצד המענה, הקהילה ורשויות החירום בהחלט נערכות לדבר הזה. Okay. ברמת המדינה אני פחות אופטימי, אני חושב שיש מקום פה באמת, כמו שאמרה מיקי חיימוביץ', שיש פה צריך לעשות שינוי דיסקט, ולהבין ששינוי אקלים קיצוניים כאלה הם דורשים התייחסות בהתאמה. כן, ובמה שכרוך להערכויות רציניות, מעמיקות, שמתכללות הרבה רשויות מקומיות, אנחנו תמיד נופלים. ככה זה היה גם כשנתקלנו לראשונה בסגר בקורונה, והרשויות היו צריכות לטפל בכל אותם קשישים שנשארים בבית. זה בסופו של דבר, אם יש ראש רשות שמצליח והוא חזק והוא מצליח לתכלל את כל גופי החירום, אז זה קורה. טוב, הקורונה הפתיעה את כולנו. בניגוד לזה, אגב, שזה צריך באמת, המדינה צריכה להיערך. דובי וייזלס, המנכ"ל מבצעים איחוד הצלה, תודה, תודה. תודה רבה לכם, ערב טוב. תודה. טוב, אנחנו לקראת סיום היום בכנסת, גם בהקשר, האמת שקרו כמה דברים מעניינים, גם בהקשר של אימותים, אגב, בין אנשי הליכוד, ראיתי את ההתבטאויות, קארי אומר לקרן ברק, מה, את עדיין בליכוד, וניר ברקת מאיר את שלו לגבי התקציב. זה קורה פה על הכיסא לידינו. גדעון סער אמר אצלנו כאן את יודעת מה, אני אתן את הדברים כפי שהם כדי לא זה. ברקת אומר, יזמתי הצעה שתאפשר לחברי כנסת לוותר על שכרם, ואמרו לי שזה פופוליסטי. קארי אומר, זה אכן פופוליסטי. ואז קרן ברק, אתה מדבר על פופוליסטי, וקארי משיב לה, אתה עדיין חלק מהליכוד. כן, המלחמות בתוך הליכוד קרו גם כאן, לפני רגע. את יודעת מה, אני מעדיפה מפלגה דמוקרטית, למפלגה לא דמוקרטית בהקשר הזה, אבל עוד דבר שקורה היום עם חבר כנסת איימן עודה, ותכף נראה את הקטע, הוא עולה על דוכן המליאה, גם בהקשר של הצעת החוק של גדעון סער, שדורש מינימום ענישה לנשיאת נשק לא חוקי. אגב, את שמה לב, אתמול חבר כנסת אופיר כץ מדבר איתנו על קשיים שמערימים במשרד המשפטים על מינימום ענישה, והיום חבר כנסת גדעון סער. בנושא בכלל של אלימות נגד ילדים. שוב נגיד, ניסן קורן הוא שר המשפטנים, במקום לדאוג לציבור, הוא דואג לקוורדיה, לחונטה המשפטית, וזו הדרך שלו, אנחנו רואים את זה גם בחקיקה הבסיסית ביותר. לגבי איימן עודה, בקיצור הוא עולה על דוכן המליאה ומדבר ככה על ההפקרות שקורית בחברה הערבית, וקארי מתיח בו, אתה תומך ב... אתה לא מגנה טרור, אתה לא מגנה טרור. הוא אמר לו, בוא נראה נכון, את זה. נכון, אתה לא מגנה טרור, אז בואו נראה את הקטע. כמה? חבר הכנסת קארי, תודה. כמה? בבקשה. אתה תסתום את הפה, אתה. חבר הכנסת... תסתום את הפה, אתה. חבר הכנסת, בבקשה. תסתום את הפה! חבר... אחד מלוכלך כמוך. חבר הכנסת. אחד מלוכלך כמוך, תסתום! חבר הכנסת קארי, בבקשה. אני קורא לך את זה פעם ראשונה, בבקשה. ופא אמרי, ופא אמר נרצחה ואתה מדבר על טרור, יא! תשתוק אתה! תשתוק! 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 תשתוק אתה! 94 אזרחים ערבים נהרגו השנה הזאת. כן. מה? תשמעי, יש דברים שמוציאים פה... את מאמינה לאיימן עודה, אגב? תשמעי, איימן עודה יש לו בעיה. ובכלל הרשימה המשותפת. כי מצד אחד הם באמת רוצים, ואת זה אני מאמינה להם, לטפל בבעיות במגזר שלהם ובאלימות וכו'. אבל כל עוד הם מחויבים קודם כל לסיפור הפלסטיני ולמאבק במדינת ישראל, אז הם לא...
לא מצליחים באמת לקדם את הנושאים של המגזר שלהם. זאת הבעיה שלהם. אני יכולה להסביר אותה סוציולוגית, אבל זה לא פותר להם את הבעיה. כן, הם, אבל... אם היו מצליחים להבין שהם אזרחי מדינת ישראל, קודם כל, וקודם כל מנסים לפתור את הבעיות של האזרחים שלהם. אז היה להם הרבה יותר... א', יש חברי כנסת שבאופן גלוי אומרים, אנחנו בעד להקים מדינה פלסטינית, ואנחנו נמשיך לגור כאן כדי להפוך את מדינת ישראל לכלל אזרחיה. זה דברים שאמרה עאידה תומא סלימאן כבר שנים אחורה, והיא מצהירה אותם מעל כל במה, וככה זו העמדה שלהם. אבל בעניין הזה, כל עוד אתם מדברים על... לא מגנים טרור, והולכים להיפגש עם משפחות מחבלים, ובדרך הזו גם תומכים בטרור, אתם לא יכולים לדבר על עבירות בנייה ועל אלימות. ועכשיו, ברעיונות איתם, שבעיקר מנסור עבאס שמתראיין כאן, הוא נשאל על הדברים האלה. אבל כל עוד לא יבואו נבחרי ציבור שיתשתו ויגידו, אנחנו רוצים לדאוג לציבור שלנו ולא לתמוך בטרור בדרך עקיפה, הדבר הזה לא ישתנה. נכון, ובסופו של דבר, גם אם המשטרה הייתה מאוד רוצה עכשיו לעצור את ה... ולאסוף נשק בלתי חוקי במגזר הערבי, הרי ברגע שהחברה אלימה, ואת זה הם יודעים, מקרי הרצח שבחברה הערבית הם לא סתם גבוהים, יש בעיית אלימות קשה בחברה הערבית, והם מודעים אליה. וברגע שזה קורה ולא מספיק מטופל על ידי המנהיגים, אז גם המשטרה מושכת את ידיה. זה לא צריך להיות ככה. אנחנו דיברנו על רצח נשים גם עם פורר, והוא אמר את הדבר המאוד מאוד קריטי. יש בעיה מאוד מאוד גדולה של אלימות ורצח נשים בחברה הערבית. ואנחנו צריכים להסתכל על הנתונים, כי מתוך 19 נשים שנרצחו, מדובר לדעתי משהו כמו 13 נשים בחברה הערבית, אז אנחנו מבינים שצריך... אי אפשר בשם התקינות הפוליטית לא להגיד את הבעיה. והבעיה היא שבחברה הערבית, במדינת ישראל, זה הרבה יותר גרוע והרבה יותר מחמיר וכו'. צריך לטפל, כי אנחנו רקמה אנושית אחת, ותמיד זה נאמר פה, אבל אי אפשר להתעלם מהבעיה עצמה. אני חושבת שהם במצב שהם כבר לא מתעלמים, אבל אני שוב, אני אומרת, מה שקושר להם את הידיים, זה העובדה שבסופו של דבר, כש... כל פעם שהם מתבטאים, ושאנחנו גם שומעים התבטאויות שלהם, זה, קרא לזה הדרייב הגדול שלהם, זה בהקשרים הפוליטיים, והם תמיד יהיו אנטי-ציונים ואנטי-מדינת ישראל. לא כולם, אולי אנחנו רואים איזושהי התפוררות בזמן האחרון של הרשימה הזאת. בואו, נסתכל ונראה. צריך להגיד שאם את מדברת על מנסור עבאס, אז צריך להגיד, הוא עדיין חלק מהרשימה המשותפת, זה נכון שהוא יותר נכון לשיח, ויותר נכון שיתופי פעולה פוליטיים. אני מסתכלת מהצד ובודקת אותו. ובואי נגיד עוד משפט, מנסור עבאס אמר כאן בריאיון, שככל הנראה זו הקדנציה האחרונה שלו, אם לא תשונה חוקת רעם, בכנסת הבאה הוא לא יוכל להתמודד, כי לפי החוקה שלוש קדנציות זה המקסימום. אז מה זה אומר זה מבחינת איך שהוא מרשה לעצמו עכשיו? או... זה אומר שבגישה הוא לא השתנה, זו הייתה גישתו מהרגע הראשון. הוא הקים את אותה ועדה למיגור פשיעה בחברה הערבית, והוא תמיד שיתף פעולה עם השר אוחנה ועם יושב ראש הכנסת יריב לוין. זה לא השתנה בעניין הזה, זה שעכשיו הוא עלה לכותרות, מי שרואה ערוץ 20 רואה אותו פה הרבה ושומע את האג'נדה שלו ואת העמדות שלו, אז אני לא מתייחסת לזה, אבל צריך להגיד... הוא אמר משהו לאתרה גרמן במקור ראשון, בשבת האחרונה, אני לא שמאל ולא ימין, אני דואג לאזרח הערבי. נכון, הוא אמר את זה גם פה, הוא אמר את זה, אני לא משחק את המשחק של ליברמן ובנט, הוא אמר את זה, תדעי לך, כשהוא מתראיין, הוא אומר הכל על השולחן והוא אמר את הדברים האלה. זה לא מפתיע אותי, שוב, זה לא מפתיע אותי כי מתראיין פה לעתים קרובות ואני שומעת את זה ממנו, אבל צריך לומר, צריך להבין האם מנסור עבאס, קודם כל, האם המהלך הזה ילך, כי מדברים עם אנשים מהחברה הערבית, וחלק מאוד אוהבים את זה וחלק מאוד לא אוהבים את זה. אבל השאלה כמה כאלה פוליטיקאים עוד יהיו בחברה הערבית, המספר 2 ברעם, ווליטה, אם הוא יהיה בקדנציה הבאה, אני באמת לא יודעת, ואנחנו גם לא יודעים מתי יהיה בחירות, ואם תהיינה בחירות וכו'. אבל צריך להגיד, השאלה הגדולה היא אם מנסור עבאס הוא אחד, בדיוק. או שיהיו כרגע בוא פוליטקן. נגיד שברשימה המשותפת הדבר המשותף להם מה שאנחנו רואים לצערנו זה באמת במלחמה טוב, במדינת סיימנו ישראל. סיימנו את השבוע. נכון. זמן כנסת להשבוע הזה. תודה לכם שצפיתם והייתם איתנו. תודה, שרה, תודה רבה. תודה. נתראה פה ביום ראשון בשעה 16:00.